כל אחד כמובן יודע שלהתקרב להשם יתברך זה מה שיש לאדם בעולם הזה. הבאנו פעם בשם הסטייפלר הקדוש שאומר שסגולה לאריכות ימים ושנים שאדם יהיה קרוב אצל חכמים, כך אומר הסטייפלר הקדוש, וידאג לזה שיואהבו אותו חכמים. כי שאדם יהיה אפוי בליבם של חכמים וצדיקים, הוא מסוגל שיהיה לו אריכות ימים ושנים. ולמה? בשביל שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהיה צער חס ושלום לעבדיו, אז על ידי זה הוא לא יצער לאותו אחד וישמור עליו מכל הזק ונזק. ולכן יש בזה חשיבות וסגולה גדולה ועצומה מאוד. לכן כל אחד יברח לכל מיני חכמים וצדיקים וידאג לשמח אותם וללמוד מתורתם ולשמוח ולקבל על עצמו עול תורה, וזה יהיה לו המחצה הגדול והנפלא בעולם הזה בכל הרפתקאות שיש בדור הזה, בדור המופלא הזה שיש כל כך הרבה הרפתקאות וכל כך הרבה ניסיונות. צריך להחזיק את עצמנו הכי חזק, הכי חזק לשמיים לפני השם יתברך, שיתמלא חסרון השכינה, לבקש על השכינה הקדושה, לבקש על בית המקדש, תבקשו על התכלית, תבקשו על בית השם, תחזקו אחד את השני, תעשו אחדות בין כולם, תעודדו כל שבור, כל מי שיש לו לב נשבר, תעודדו אותו, תחמלו אחד על השני, תעשו צדקה, תעשו חסד, תאירו את האור בכל מקום שאתם יכולים, ותבדו את עם ישראל מן הגלות. תדעו שהדברים האלו, אלו הדברים אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, לשמור על זה, לשמור על הקדושה, לשמור על התפילה,